الله ده تأمين لي إخنا إخنا نخنس ده لزا يتمد لن إخنس أنا بفيديو عزوف تصالي ما تتمونات Yuli, sta qui m'a pas Yuli! Yuli! Ah ouais, je sais pas la main, on a fait la cour again! Yuli! אפילו הברווזים צוחקים עליך. עמוד. מה, אבל אין ידיות שם לתפוס? רגל מתפוצץ. מתפוצץ. הלאה יולי, את כל השיווק הרסת להם. Das ist echt witzig.
Du bist so witzig. Ich wollte schnell da kurz. Mach, mach, Juli, kein. אין, אבל מה שאין, אין זרם פה, הבלון לא זז כאילו. זהו יולי. עד שהוא הגיע לפה. יולי, יש ברווז מאחוריך. תראה את הברווז. בטח, כבר 7 דקות. זה יככב ביוטיוב. תיזהר, אתה קרוב לקצה פה, תיזהר. הילדים מבסוטים ממנו. החוצה, יולי! החוצה! כל כך קשה, אתה רוצה להגיד לי ללכת על זה? קשה מאוד. זה קל. איך מוציאים אותו אבל? תרגיש, תרגיש מה זה להיות בתוך קנדום עכשיו. זה היה עשי הקטע. אתה שם את שלך כל הזמן בתוך קנדום.